ועוד הכנה כתוב. התורה אומרת שהשם יתברך שלח את משה רבנו להודיע אל העם שיקדשו את עצמם. מה זה יקדשו את עצמם? ויאמר אדוני אל משה, לך אל העם בקידשתם היום ומחר. כמה שיותר להיות אנשים קדושים. אנחנו צריכים לצורך לימוד התורה לרסן את היצרים שלנו. כמה שיותר להתרחק מעניינים של פריצות, מעניינים של קלקול, של ההפך מקדושה. כמה שאדם יותר מקדש את עצמו, על ידי זה האור האלוקי של התורה יותר מתחבר לנשמתו. וההכנות האלו היו לגברים ולנשים. בדרך כלל לימוד התורה הוא יותר אצל גברים ואצל נשים, אבל במעמד הר סיני כולם היו שווים, כי באמת נשים מחוברות לתורה לא פחות מגברים, רק יש חלקים לפי שורשי נשמותיהם באיזה חלקים של התורה הם יותר צריכים להתמקד. זה כתוב בתורה בהכנות שמשה רבנו הכין אותם בציווי השם. אז בהכנה הראשונה כתוב, ומשה עלה אל האלוהים ויקרא אליו אדוני מן ההר לאמור, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. אומרים חז"ל, כה תאמר לבית יעקב, זה הנשים, ותגד לבני ישראל, זה הגברים. אז יש כאן חידוש שהקדים את הנשים לפני הגברים. למה? כי מעמד הר סיני בעיקרו זה המעמד של החיבור האלוקי להשם יתברך, החיבור הנשמתי להשם יתברך. אומר החזון איש, את החיבור הזה השם יתברך נתן לנשים יותר בקלות מלגברים. כתוב במשנה שנשים נהיות גדולות בגיל 12, ואילו גברים נחשבים גדולים רק שנה אחרי זה מבחינה הלכתית. גיל הבר מצווה בבנים זה שנה יותר מאוחר מגיל הבת מצווה בנשים. למה? אומר החזון, מסביר החזון איש. הגמרא מסבירה, החזון איש מסביר דברי הגמרא. הגמרא אומרת, בגלל שיש להם בינה יתרה, מה הכוונה? אומר החתם סופר, אין הכוונה שהן יותר מוכשרות, אז מה כן הכוונה? אומר החזון איש, החיבור הנשמתי הרוחני הזה שאמרנו, שאדם צריך לחבר את עצמו להשם יתברך, אצל גברים, לפי שורשי נשמתם ותפקידם בעולם, כדי להצליח לעשות את זה הרבה ובאופן קבוע, מוכרחים ללמוד המון המון תורה. הרבה דפים של גמרא, הרבה סוגיות וכו' וכו'. ואילו אצל נשים, גם בלי לימוד התורה, זה נתפס. אבל צריך לשים לב שזה יתפס. ובימינו לא מספיק שימת לב, צריך ללמוד את זה. יש לימוד איך להתקרב להשם, איך להתחבר. מערכת המושגים הזאת שדיברנו היום, שאנחנו רגילים לדבר, הכוונה לחבר את הנשמה להשם ברך, הכוונה להביא את האור רוחני מהשם ברך אל הנשמה, כל הדברים האלו שייכים לנשים כמו לגברים, ואפילו במידה מסוימת יותר, כי כמו שבאנו מהחזונים שלהם התפקיד הזה ניתן יותר בקלות. וכתוב בפוסקים בשולחן ערוך ביורה דעה, שבאמת את הדברים, כל הלכות שנוגעות לנשים, נשים חייבות ללמוד לא פחות מאשר גברים. וההלכות האלו, איך מתחברים להשם, איך מתקרבים להשם, זה שייך לכולם, לגברים ולנשים.